שלום. לא קוראים לי שלי קופפרברג. בשביל אלה שהיו פה היום, זה היה בעצם נקודה מקשרת. אני שמחה שאתם עוד פה, או שבאתם לחלק השלישי של יום הספרות גרמניה ישראל. לנושא לזייף את העובדות, אני מברכת את שני האורחים שלי, דוב אלפון ופרידריש אני. היום אנחנו, יש לנו על הבמה שני סופרי ספרות בשל, ואולי זאת הצורה הספרותית קיימת כאשר נשיא ארצות הברית מכנה את המאגרים חיות, ואם ראש ממשלת ישראל נתניהו מבקר את האנשים שלא תומכים בו, או שאם ושאנשים שמגיעים לנו, אנחנו מזהים אותם כמהגרים. דוב אלפון ופרידריש אני הביאו איתם שני ספרים שמתארים את החברה בגרמניה ובישראל. הרומן של אלפון, לילה ארוך בפריז, קשת, יוצר קשת גדולה, ארוכה מאוד, מפריז לתל אביב, ממלבון למקאו, ופרידריש אני מחבר ברומן שלו את כל החדרים הלא מאוישים, מינכן, חלב, ויסטפלד. בהתחלה שאלה לשניכם, פרידריש אני ודוב אלפון. דוב אלפון, 4 שנים במשך השירות הצבאי שלך, אתה שירתת במודיעין ב-8200, שהיא מאוד מאוד הילה יש לה, אתה אולי יכול לתאר לה, להגיד לנו מה התפקיד שלה, ואתה, יש לך, אתה שמרת בשנים האחרונות על הקשר לצבא, פיליש, אני, אתה חקרת הרבה בתחום המשטרה, השאלה שלי אל שניכם היא, עם ההתייחסות לעובדות בהסתכלות שלכם השתנתה בשנים האחרונות, אולי תתחיל אתה. אז אני מניח שהתשובה הרצויה היא לא, אבל אני לא יכול לענות בלא. עובדות הן לכאורה משהו שמדיד דבר קרה או לא קרה. מספר הוא 1,000 או שהוא 10,000. הצבא הסורי נמצא על הגבול או לא נמצא על הגבול. אבל הפוליטיקאים מטבעם רוצים את התשובות שהם זקוקים להן באותו רגע. ולכן יש בהחלט אפשרות ששירותי מודיעין, משטרה והצבא באופן כללי נאלץ בלחץ הבלתי פוסק לספק תשובה שהיא לא לגמרי אמיתית, לרצות את מי שבסופו של דבר ממנים אותם, מעלים להם את השכר, קובעים את גורלותיהם המקצועיים. עד עכשיו, גם יחידת 8200 וגם, אני מאמין, אגף המודיעין הצהלי באופן כללי, עמד בלחצים האלה. וזאת בוודאי הסיבה שראש ממשלת ישראל נתניהו מינה בעצם גוף מודיעין חדש, תחת איזה כותרת בומבסטית של סייבר קומנד או משהו באנגלית, שכפוף אליו ישירות, ושממנו הוא יכול לקבל את התשובות שהוא רוצה. זאת דרך גם לכבד את העובדות וגם לזלזל בהן לחלוטין. פרידריש אני, מה אתה ראית במשטרה, במזפ?
אני הייתי אולי מדגיש את זה, מה שדוב כרגע אמר כאן, אני חושב שהמשטרה או המשטרה הפלילית היא עסוקה בהרבה יותר בציבור ומאשר כל המחלקות אחר, משום שאנחנו יכולנו לראות את זה מה שקרה בליל הסילבסטר, המשטרה מנסה קודם למצוא איזשהו מצב שהוא נעים לו, שהוא יכול לעזור לו. ראינו את זה במשפט של ה-NSU, ולא רק במהלך המשפט, כבר קודם לכן אנחנו ראינו, אנחנו ראינו שהפשעים האלה התרחשו בציבור, ואנחנו ראינו שהמשטרה מאוד גילתה עניין גדול להביא את ההקשרים לפני הציבור, שזה מתאים לתמונת העולם של המשטרה, של אלה שחקרו את המקרים האלה. הם, את ציינת את זה כבר בתחילת דברך, שבכל מקרה יהיה, צריך להיות קשר בין עם הביוגרפיות של הקורבנות ובני המשפחה שלהם, ולא צריך להיות לזה איזשהו רקע פוליטי. אפשר לצפות בדברים האלה גם באנשים שבו המשטרה מאוד מאוד מעוניינת בזה, לא להשחיר את האימג' שלה, או לא לסכן את זה, או לא להביא אותו לאיזושהי זווית שהיא תהיה, שתביא לה איזשהו גוון שלילי. רומן הביקורים שלך, לילה ארוך בפריס, אולי אנחנו נציג את תרגום לגרמנית מאנגלית, באותה שנה יוצאת המהדורה העברית. העברית היא שפה מאוד מאוד מצומצמת, הרומן נקרא לילה ארוך בפריז, גם זוהי העיר שבה דוב אלפון מתגורר היום ככתב עיתון הארץ בפריז, היה לו קשר ארוך שנים עם עיתון הארץ, מ-2008 עד 2011 הוא היה עורך ראשי, אבל כבר בשנות ה-80 היו לו עמדות חשובות ביותר בעיתון. הוא היה זה שיזם את המרקר, הוא שינה את הגלריה, הוא היה זה שיזם את מוסף גלריה, הוא עבד מ-2004 עד 2008, הוא היה עורך ראשי של הוצאת כנרת, ובהוצאת כנרת יצא גם הרומן שלו. 5 שנים הייתה לו שידור שבועי בערוץ השני בנושא תרבות. יש לנו סופר שיודע לאסוף את כל הפרטים ואת כל המידע, והוא נמצא בבית בשתי שפות, גם בצרפתית וגם בעברית. הוא נולד בסוס בטוניס, הוא גדל בפריז לפני שהמשפחה שלו היגרה לישראל כשהוא היה בן 11 והתיישבה באשדוד. זאב, הגיבור שלך, זאב עבדי, יש לו דמיון רב אליך. האם תמיד חלמת תמיד שתהיה גיבור של רומן, שבעצם הוא הביוגרפיה שלך? לא, זה נובע מטעמי עצלות, שבמקום להמציא מישהו, זה היה הרבה יותר קל לספר את הסיפור שלי באיזשהו אופן. יחד עם זאת, עבדי צריך היה, כדי לשאת את העלילה על כתפיו, היה צריך להיות טיפוס ספקני, דוביטטיבי, באשר לתקופה שבה אנחנו חיים היום. ומכיוון שהרבה מהספקות שלו הם גם הספקות שלי, אז באופן די טבעי התחלתי לכתוב אותו, ומצאתי את עצמי באמת כותב משהו שאני יכולתי לחיות אותו. überhaupt בכלל נדמה
שהדמויות הראשיות, גם ברומן של אני וגם של אלפון, הן מאוד מאוד דומות, ואין להם ספקות לפני שהם אומרים, אין להם רגשות לגבי פרטים שנמצאים באוויר ולא מחפשים את הפתרונות. כמובן יש סופרים שהם מאוד רציונליים ולא מביאים את הדמות האישית שלהם לתוך הכתיבה שלהם. אני אמרת שאתה מדבר על לעולם פנימי של מתאר את הכל, הוא מביא את הדברים לדמויות שלהם, ואני אחד מהאנשים האלה. האם את הדמויות שלך אפשר לראות אותם כקרובי משפחה, מאוד קרובים? אני הייתי אומרת, אני הוא בעצם הקרוב משפחה, אני לא יודע. אני חושב, אחרי שכתבתי משהו בין 11, 12, 13, סיפורים עם דמויות, וחשבתי, עכשיו אני קיים, עכשיו אני נמצא, שום דבר לא השתנה מאז. אני מצאתי שההסבר הזה של דוב יוצא מן הכלל, אתה כותב משהו ואתה לא צריך לחקור, אתה לא צריך למצוא את העובדות. בספר הזה עשיתי את זה עם דמות נשית, פריזה נסרי, שהיא בעצם, יש לה את אותה ביוגרפיה כמו לי, היא בת לאב סורי שהגיע לגרמניה בצורה מטופשת. מהביוגרפיה הזאת כמעט אין שום דבר בספר, כי לא היה כבר מקום, אבל עכשיו אני כותב ספר חדש ואני מנסה לטוות את זה בתוך הספר הזה, והנימוק היה בדיוק זה, משום שאני ידעתי שאני צריך את הדמות הזאת, אני צריך את האישה הזאת. ואני חשבתי, מאיפה היא באה? ואז הבנתי שאין. זה בעצם אני. זו, אני בדמות אישה, במשטרה, או לשם איפה שרציתי להגיע. זה עוזר לפעמים, כשאתה אומר, כן, זה פשוט אני. אנחנו יכולים לצאת מתוך הנחה שהסיפור של פריזה נסרי ממשיך, משום שברומן יש לה סוף מאוד מאוד טרגי. היא בכל זאת שורדת. היא שורדת, יש לנו פרידריש אנלי כבר חי בניגוד לאלפונד הרבה מאוד שנים ביחד עם הדמויות שלו. אנחנו מוצאים ברומן החדש את הטאבור זוגן, הדמות הזאת שפרידריש אנלי כבר הקדיש לו 21 רומנים, ובעצם נושא את שם העת שאתה עצמך נתת לעצמך כשהיית בן 15. אנחנו פוגשים דמויות אחרות, אבל כתבת גם שירה, כתבת גם תסריטים, כתבת גם תסכיתים. אני כבר זקן, אבל לא כל אחד בגילך יכול להציג היקף כזה של יצירה. הבלשים אולי הכי קרובים לך, אין עוד סופר שזכה כל כך הרבה פעמים בפרס הספר הבלש, 7 פעמים. מה יכול הסיפור הבלשי לעשות מה שסוגה ספרותית אחרת לא יכולה? אני חושב שההבדלה הזאת היא קשה. אולי במקרה הטוב הסיפור הבלשי יכול בדיוק אותו דבר מה שכל סוגה ספרותית אחרת. אני חושב שהקואורדינטות, הרשת הזאת של הסיפור הבלשי מפשט את הדבר הזה מבלי שזה יהיה יותר פשוט, אבל לכלול מגמות ולכלול את המגמות השולטות בחברה ולהביא אותם לצורה שאנחנו יכולים לעקוב אחריה מבלי, אני לא רוצה להתנסה. ואני חושב כשקוראים את הספרים במשך עשרות שנים או מאות שנים או בשנים האחרונות, ה
הספרים שיוצאים במהדורות חדשות, אנחנו רואים עד כמה הם עדיין אקטואליים ועד כמה הם קונקרטיים לגבי התרחשויות בהווה. אני חושב שזה מרתק, משום שבחלקו זה מעביר לנו מידע, אנחנו לומדים אולי משהו על הקשרים, אנחנו אולי גם אנחנו זוכים משהו גם מבחינה שכלית וגם מבחינה רגשית בלב. אז אתה בא מבווריה העליונה, אתה מ-1959 נולדת בכוחלם, זה אנחנו הזכרנו את אביך, הוא הגיע מסוריה כסטודנט לרפואה למונשן, והוא למד בגרמנית במכון גוטה, עמיתתי שלי קופפרברג בעצם מודעה לקיום שלה, משום שההורים שלה הכירו במכון גוטה בתל אביב. אצלך זה ככה ש עד אתה גם האמא שלך למעשה ההורך הכירו במכון גוטה בקשר, לכן אולי לא היית שני זרים שנפגשו, ומי שנולד בקשר הוא בעצם ברח למינשן, אסור להגיד שהוא ברח, הייתה לנו משפחה במינשן, ובילדות שלי הייתי הרבה מאוד במינשן, תודה לאל, יכולתי לעזוב את הכפר הזה עם ההרים הסובבים אותו, זה כבר היה טוב בשבילי שמינשן הייתה מאוד מאוד קרובה, ובעצם אני מרגיש במינשן, אולי לא נולדתי במקום חום, אבל מה התפקיד של ההגירה, המשלזיה, סוריה, שלזיה, מהו התפקיד שזה מהווה בשבילך שכותב, כשאתה כותב היום? קשה לומר, אני חושב ש העיסוק האינטנסיבי שלי עם הרקע, עם הקיום שלי של מישהו 1959 נולד, מסביבו רק אנשי המקום ואנשים שהיגרו מהסודטים ומשלזיה, אני מרים את הקורס לחיי גוטה, שידע לכנס את כל האנשים האלה מכל האזורים בעולם, וגם את האבא שלי, ואת העיסוק שלי למעשה בזה התחלתי כשאבי נפטר לפני 7 שנים, ופתאום התחלתי לכתוב טקסטים וגם שירים שפרסמו אותם בינתיים, וזה היה במקביל הזמן שגם במונשן היו מחאות גדולות, וההפגנות האלה נגד אנטי בגידה, ואם אנחנו באמת עסקנו בהווה, וכשכתבתי איזשהו טק שהוא היה מאוד מאוד אוטוביוגרפי, שהיה לו קשר לביוגרפיה שלי ולמציאות עכשיו, ולכן הגיעו הדברים שכתבתי מאז שאבי נפטר. אבי היה מאוד שתקן, אבל הוא עוד חווה את התחלת של מלחמת האזרחים, וזה מאוד פגע בו. אנחנו חוזרים ל-8200, רומן מאוד מאוד מהיר מעולם המודיעין, שמעורבים בקלישאות שאנחנו מכירים מסרטים. ג'יימס בונד אומר לנו שלום, שירותי הביטחון אין שום ברור שהוא היה לבסטסלר בישראל, תורגם ל10 שפות אחרות ויוסרט בקופרודוקציה ישראלית. הוא גם מועמד לבגר פרנס באנגליה וגרן פרי פוליסייר בצרפת. למה לא הספיקה לך העיתונות? למה זה היה צריך להיות רומן שבו אתה למעשה חושף את השחיתות היסודות?
התסכולים הגדולים כעיתונאי, אחד התסכולים הגדולים שלי כעורך עיתון, היו שבסופו של דבר, הקוראים לא באמת רוצים לדעת. כי אתה מספר להם מדי יום, בפרטים רבים, דברים שהם די מדכאים לשמוע. ובסופו של דבר, אדם עושה מנוי לעיתון, ואם החדשות שאתה מביא לו, הם בעצם שהצדק מתמוטט, שמערכת המשפט עוקפים אותה, שהאמת כבר לא חשובה. אז באיזשהו מקום כל בן אנוש אותם את אוזניו ומתרגל לקרוא את העיתון באלכסון או להתעכב רק על ידיעה אחת ביום. ואני חשתי צורך לזעוק את כל הדברים האלה, ואם אני לא יכול כעורך עיתון לשכנע את הישראלים להקשיב, אז חשתי שרומן מתח יכול להיות דרך טובה להגיד אותו דבר. ומה שרציתי בסופו של דבר להסביר, זה איך העולם באמת עובד. מה שנודע לי כמובן כקצין מודיעין, אבל גם כעיתונאי וכעורך עיתון, וכמי שבאמת היה מאוד קרוב לאנשים שמשפיעים על חיינו. אני חשתי שהבדיון, הפיקשן, יכול לסייע לי בזה. ואני חייב לומר שזה לא מלמד טובה על העיתונות, אבל כמות האנשים שאמרו לי שהם מבינים את נתניהו טוב יותר אחרי שהם קראו את הרומן שלי, היא עצומה. נכון שזה היה רב מחר מאוד גדול בישראל, אבל ערכתי עיתון שהוא אחד החשובים בעולם, ובמשך כל יום הפיץ ל-100,000 קוראים את כל הפרטים האלה. אבל הם יכלו לקלוט את הזוועה שבזה יותר טוב באמצעות הספרות. Und wir werden gleich einen Ausschnitt. אנחנו נשמע חלק מהספר בעברית ואחר כך בתרגום לגרמנית מאנדריאס בק שיקרא. הפרק הראשון מסתיים, השעה הייתה 10:40, יום שני, ה-16 באפריל, והפרק ה-21 מסתיים, השעה הייתה 14:40, יום שלישי, 14 באפריל, לילה ארוך בפריז שהתחיל במחצית היום וממשיך למחרת, ואנחנו נמשך את הפרק ה-20 שמתחיל 5 דקות לאחר תחילת ההתרחשות. אוסטרלי ששלט בבתי קזינו מלאס וגאס עד מקאו. לערוצי הטלוויזיה היו גם אתרי אינטרנט ועיתונים, וגם אלה נענו ללחצים של הלשכה. אבל היו עדיין אמצעי תקשורת שלא היו נתונים למרותם, וכתב הטלוויזיה שהגיש את הבקשה לתגובה היה שייך לאחד מהם. מבחינתו של הדובר, עצם העובדה שחומר כזה נאסף, תוחקר, אומת ועבר בחדרי עריכה בלי שמישהו עם מחלקת החדשות של הערוץ הרים לו טלפון, היה חמור מספיק, אבל הידיעה עצמה כבר הייתה הכרזת מלחמה. Vielen Dank, תודה רבה. Die deutsche Übersetzung aus dem Englischen, wie gesagt, im Rowohlt Verlag, stammt von Gottfried Röckelein und תרגום לגרמנית גוטפריד פרקלין, ואת כל הפרק יקרא אנדריאס. 15:50 als
כאשר התקבלה בלשכת ראש הממשלה בקשת תגובה לידיעה שצפויה הייתה להיות משודרת במהדורת הערב. כמעט כל ערוצי הרדיו היו בשליטה ישירה של הלשכה. גם שני ערוצי טלוויזיה היו בפיקוח צמוד שלה, וערוץ נוסף היה בבעלות ישירה של התורם הגדול ביותר של ראש הממשלה, אל הון אוסטרלי ששלט בבתי קזינו מלס וגאס ועד מקאו. לערוצי הטלוויזיה היו גם אתרי אינטרנט ועיתונים, וגם אלה נענו ללחצים של הלשכה. אבל היו עדיין אמצעי תקשורת שלא היו נתונים למרותם, וכתב הטלוויזיה שהגיש את הבקשה לתגובה היה שייך לאחד מהם. מבחינתו של הדובר, עצם העובדה שחומר כזה נאסף, תוקר, אומת ועבר כבר חדרי עריכה, בלי שמישהו במחלקת החדשות של הערוץ הרים לו טלפון, היה חמור מספיק. אבל הידיעה עצמה כבר הייתה הכרזת מלחמה. כעבור זמן קצר, הם שוב היו מכונסים יחד. ארבעת היועצים העבירו ביניהם את השאלות שהכתב ביקש אליהן תגובה. היועץ האמריקאי לא יכול היה לקרוא עברית, והדובר ניסה כמיטב יכולתו לתרגם. יש להם דוח של משרד החוץ, לפיו בנסיעתו האחרונה לז'נבה, ראש הממשלה הפעיל לחץ כדי לארגן לו ביקור רשמי במונטה קרלו בדרך חזרה לישראל. למה הוא רצה למונטה קרלו? לקזינו? זה לא סביר. לא הייתה שום עילה לעבור דרך מונטה קרלו על חשבון משלם המיסים, אבל בסוף הם הצליחו לארגן ארוחת ערב עם כמה יהודים שהגיעו במיוחד מצרפת וכינו את זה אירוע התרמה. זה הסיפור? נסיעה מיותרת? זה לא יתפוס שום נפח באמצעי התקשורת הגדולים. כאשר הם הגיעו למלון במונטה קרלו, רעיית ראש הממשלה דרשה לזמן לסוויטה שלהם את מעצב השיער הראשי של אלכסנדר דה פארי, המספרה הקבועה של הנשיאה גריס ממונאקו. לא נכון, אמר היועץ האמריקאי מתנדד קדימה ואחורה בכיסאו כמו בתפילה. הקונסולית של ישראל במונאקו ניסתה לטעון שזה לא אפשרי, וכצפוי נאלצה להיכנע. המעצב הוזעק, הגיע עם צוות של 8 עובדים, וכעבור 3 שעות אפסה סלפי עם רעיית ראש הממשלה. בערוץ טוענים שיש להם תצלום. בבקשה תגיד לי שהיא שילמה את זה מכיסה, אמר היועץ האמריקאי. מעצב השיער שאל את רעיית ראש הממשלה למי להגיש את החשבון, והיא אמרה שהיא לא עוסקת בדברים כאלה, וביקשה ממנו לצרף את זה איכשהו לחשבון החדר. בבקשה תגיד לי שהמלון סרב, והסיפור הוא סך הכל על איזה ספר גוי שחייבים לו כסף, אמר היועץ האמריקאי. המלון הסכים, ופקידת הקבלה שילמה את החשבונית וצרפה את ההוצאה לחשבון החדר כולל מע"מ, אבל לא כולל טיפ. מה שיכול להסביר למה הצילום מתגלגל לידי הכתב, נאנח היועץ הפוליטי. למחרת, בעת תהליך הצ'ק-אוט, הקונסולית הופתעה מההוצאה הלא צפויה ושאלה את ראש הממשלה למה החשבונית הזאת צורפה לחשבון החדר. ראש הממשלה התנצל ואמר שזו טעות, היועץ האמריקאי לנחש את הבאות. ראש הממשלה צעק עליה שהיא מטרידה אותו בשאלות שהיא אמורה לפתור בעצמה. היא התייעצה עם משרד החוץ
והוחלט לכלול את התספורת בתקציב הנסיעה תחת הסעיף היחיד שהושאר פתוח. בבקשה, תגיד לנו שזה סעיף עם שם בירוקרטי ומשעמם. הסעיף היה הוצאות הבטחה בלתי צפויות. שקט הסתרר בחדר. זה לא טוב, אמר היועץ האמריקאי. לא, זה לא, הסכים הדובר. התספורת של אשת ראש הממשלה עלתה למשלם המיסים 1,250 יורו, כולל חפיפה ופן. הם הפנימו את המידע. במקצוע שלהם מידע נמדד לא בחשיבותו או מהימנותו, אלא בפוטנציאל האפשרויות הסיפוריות שעלולות לצמוח ממנו. וככל שהפנימו את המידע הזה וחפרו בו, הם לא מצאו בו שום פוטנציאל חיובי, רק נזק מתגלגל. אני לא בטוח שאנחנו יכולים להתמודד עם זה חסיתית, אמר היועץ האסטרטגי לבסוף. זה סיפור של שחיתות קטנטנה, אבל פשוטה להבנה. זה לא כמו התערבות בוועדה מקצועית לבחינת אג"ח, חברות או משהו. סליחה, ראש הממשלה לא אשם בכלום. זו טעות ברורה של משרד החוץ, אמר היועץ הפוליטי. זה לא משנה, השיב בקוצר רוח היועץ האמריקאי. זה השיער של אשתו, זו נסיעה גחמנית, זו תספורת ב-1,250 יורו, זו הוצאת הבטחה בלתי צפויה. הבדיחות הרי יכולות לכתוב את עצמן. אז נתמודד עם זה לא חזיתית, הציח דופר. אולי נדביע את זה בסיפור יותר גדול, אולי איום צבאי? אנחנו לא יכולים לייצר מראית עין של איום צבאי בזמן קצר כל כך, אמר היועץ האסטרטגי. הם הרי לא באמת לא יחכו למהדורת הערב. הם יתחילו לטפטף את זה בפרומואים כבר בתוכניות האקטואליה מוקדמות. יש לנו שעתיים, גג. לא היה לנו סיפור צבאי הבוקר? הישראלי שנחטף בפריז? נזכר היועץ הפוליטי. הוא כנראה נרצח כבר, אבל עוד אין גופה, אמר הדובר בפיזור דעת. מצוין, קרא היועץ אמריקאי. דרמה גדולה. הותר לפרסום, ישראלי נחטף בפריז, חשד למניע לאומני. ראש הממשלה צלצל לעמיתו הצרפתי ולחץ עליו. יש תמונות? אבל דיברתי מאז עם המזכיר הצבאי. הוא אומר שסופית אין שום קשר להיותו ישראלי. זה אירוע פלילי של טעות בזיהוי, אמר הדובר. מה, הוא הדובר של דאש, שהוא כבר יודע מה המניעים? אמר האמריקאי ברוגז. זה התפקיד שלנו, לזרוק השערות מופרכות. לא שלא. שאלתי אם יש תמונות. יש יותר מתמונות, אמר הדובר. יש סרטון ממצלמת הבטחה של אלעל, ממש רואים את החוטפת. חוטפת? כוסית מדהימה, אם אני מבין נכון. תגידו, מה אנחנו מחכים? קרא היועץ האסטרטגי. קדימה, תעביר את הסרטון לכל הערוצים, פריצת שידור, תודיע על הערכות. ראש הממשלה מקבל דיווחים שוטפים משר המשטרה, אמן בודק, רב הכותל נשא תפילה מיוחדת, המוסד בכוננות, גם השב"כ בתמונה. רגע, אני צריך לתאם את זה עם סגן שר הביטחון. חס ושלום, תעבוד רק מול המשטרה. אני לא צריך את המזכיר הצבאי כאן בין הרגליים.
אבל רק לפני שאמרנו לכל הערוצים שזו פרשה פלילית קטנה, הזכיר הדובר. בינתיים הגיע מידע חדש, אמר האמריקאי בשלווה. פרשה ביטחונית זו מוגשת לכם בחסות מספרת אלכסנדר דה פארי. קדימה. חבל על כל דקה. תודה רבה. דוב אלפון, אנחנו צריכים כמובן להזכיר לנו את מעשי השחיתות של נתניהו ואשתו. מה חזק יותר, הפיקציה או המציאות? לפעמים אתה שומע דברים שאתה לא יכול לפרסם כעיתונאי, בין השאר כי הזוג הזה מעסיק על חשבון משלם המיסים עשרות עורכי דין שמתמחים בתביעות דיבה ותביעות השתקה ואיומים משפטיים שונים. אם זה נראה מוגזם, בוודאי בקריאה המדהימה של האורח שלנו פה, זה רק בגלל שאתם לא מבינים את הזוג נתניהו. אם הייתם פוגשים אותם כמו שאני פגשתי אותם, אם הייתם מקבלים את שיחות הטלפון שאני נאלצתי לקבל, אז הייתם מאמינים שהפיקשן הוא עדיין הרבה מתחת לעובדות האמיתיות. ואז צריך לדעת שהנקודה הזאת של ביקור הספר הצמרת במונאקו הוא רק בעצם סיפור שולי בפקעת מסובכת יותר כלכלית שבעצם קשורה בביקור הזה בפריז, שהיו לו גם צדדים מאוד מאוד אפלים. נחשפו כאן תמונות, אנחנו לא יכולים לספר את כל מה שקרה שם, צריך פשוט לקרוא את הרומן, ואולי כשהגעתם לסוף כדאי אולי לקרוא את זה עוד פעם מההתחלה, ואז הכל יהיה יותר ברור. אנחנו יכולים לחשוף את זה שם מולטי לבילדר שוויצרי שדומה לשלדון אלנסון, שלמעשה התאשר בקזינו במקאו ובלווגאס. הוא למעשה מפקח על הקזינו במקאו, עובד של מי שהיה ב-8200, והוא למעשה מנסה להציל את ישראל ולתת את ראשו כדי להציל את מדינת ישראל. הם אנשים מאוד מאוד אטרקטיביים, נראים טוב, הם כמובן מתאהבים האחד בשני, לא רק משום שזה סיפור נהדר, אלא משום שאתה מאמין שיש עוד דמויות במערכת המודיעים שלמעשה עושים למען ההסברה של הדברים האלה ושל המציאות. אני חושב שהמקצוע של קצין מודיעין, בין אם אתה אנליסט ובין אם אתה אוסף מידע, הוא דורש תכונות שבסופו של דבר יכולות להיות דומות לתכונות של עיתונאי או של שוטר. הרבה אנשים במערכת פשוט אוהבים את האמת, והם מוצאים אתגר מקצועי בלפרש את האמת. כמובן שתחת מנהלים שכל מטרתם היא להשיג עובדות לא אמיתיות כדי להסתיר את המציאות, אז הם נמצאים בקונפליקט שהוא גם פסיכולוגי עמוק, גם מוסרי, והם מפתחים דרכי התגוננות, וזה מה שניסיתי לתאר. בסופו של דבר, כמו שפרידריך ענה, הז'אנר הזה דורש בדרך כלל אדם צודק למרות שהמערכת היא לא צודקת. וזה המוטיבציה של חלק מהגיבורים שלי. אתה עושה עבודה טובה במקצועות האלה רק אם הבוס שלך שונא אותך, כי אתה נגד המערכת כל הזמן.
זה הסימן שאתה עושה עבודה טובה. וזה באיזשהו מקום מה שרציתי לתאר. אתה במאמר שכתבת לבלינה צייטונג איזשהו מובאה מן הספר שהמנהיגות של המנהיגות היא למעשה מבוקרת על ידי וירוס שהוא מחלה את מערכת המשפט, את מערכת המודל, קשה היה מאוד, זה הכל הייתה מערבולת אחת שקשה היה להפריד בין הווירוס ובין המערכת. מה אתה חושב למעשה רוצה לתאר באמצעות הווירוס הזה? אתה מקים מערכת של אי אמיתות, כאשר אתה בורא עולם של פיקציה מוחלטת, שאולי יש איום צבאי ואולי אין, שאולי השופט העליון הזה צריך לפרוש כי הוא חולה, או כי הוא שמאלני, או כי נמאס ממנו. כשאתה אומר שהמקסיקאים מאיימים על ארצות הברית, כשאתה אומר שאם אנגליה תצא מהאיחוד האירופי, אז הפאונד יהפוך למטבע החזק בעולם, המהגרים ייעלמו. כאשר אתה בורא עולם שאנשים תמימים נורא רוצים להאמין בו, באיזשהו מקום אתה עצמך מתחיל להאמין לשקרים של עצמך. ואז הווירוס הוא כזה שהמנהיגים שלנו, לא שלכם, עדיין, אבל שלנו. המנהיגים שלנו כבר לא יודעים מהי האמת ומה לא. כשאתה משוחח עם נתניהו, הוא משוכנע שהוא המתנה הגדולה ביותר שאלוהים העניק לעם היהודי מאז דוד המלך. הוא היחיד שיכול להציל את ישראל מהאתגרים שלה. וכשהוא ימות, אם זה יקרה, ישראל תיעלם. והווירוס הזה גדל עליו ככל שהשנים חלפו, והוא מתחיל להאמין בפיקציה שיועצים בעידודו המציאו בשבילו. ובמצב הזה, להנהיג מדינה שאכן יש לה בעיות, הופך להיות סוג של או טרגדיה או פרסה. ואני אתן לכם להחליט מה הספר מתאר. הדמויות ברומן של אני הם אולי לא נבקים נגד הסמכויות שלהם, נגד נגד הדמונים של העבר שלכם, עם פצע יפה, אני באתי לעולם. זה היה כל מה שהיה לי. זהו, מתוך הסיפור של פרנץ קפקא, רופא הכפר, הדמויות שלכם לא הגיעו לעולם עם פצע, אבל החיים הוסיפו להם את הפצעים וגרמו להם לפצעים, והם אולי יכולים לעזור לאחרים ולטפל, לדאוג לאחרים מאשר לעצמך. אולי אני טועה, יש את המשפט היפה הזה של בוב דילן, I and I, ואז אני מכינה עליים של כולם, ואני הולך יחף, וכך הם בעצם הדמויות שלי. לא השוטרים שם, זה יותר טוב ויותר קל בשבילי מאשר אצל דוב, משום שהם כבר בסוף הקריירה שלהם, הם אין להם עם המכונה הזאת של המשטרה כל כך הרבה קשר, אבל כל הדמויות האחרות הם ניזוקות, משום שהם חיים בחברה, בתחום שבו כל אחד
שיש לו לב בראש, מוקדם ומאוחר הוא ינזק, והוא לא יוכל להימנע מזה, והוא צריך כמובן להתגונן, וקשה מאוד להתגונן מפני זה. לפעמים נכנעים, אני מנסה לתאר ולכתוב את הדרך לשם. עד לאותה דלת, שהם בכל זאת יוכלו לשרוד. ואולי אני חייב להוסיף ולומר, ולא שאני צריך פה להתגונן על הדברים, זהו הרבה מאוד אפלוליות ברומן הזה, אבל יש גם הרבה מאוד קומזיצים, יש הרבה מאוד אש, יש הרבה מאוד דמונים שיש להם גורם של חום, הם כולם מאוד מאוד נחמדים וטובים וחמים, ויש להם גם שמות נהדרים, לא רק טאבו זידן, אלא פולוניוס שהיה פעם נזיר, ושהיה מנהל הקומיסר ראשי יעקב פראג, וגם פולוניוס פישר הוא הקדיש להם אני הרבה מאוד רומנים, קצין במחלקת רצח שהוא יצא כבר לגמלאות, ואין הרבה במשטרה שרוצים לחקור מקרי רצח, והאיש הזה היה מוכן לחקור את מקרי הרצח, עוד כשהוא שרת במשטרה, שהוא ובסוף הוא הגיע למסקנה שזה לא היטיב עמו, זה לא עזר לזוגיות שלו, ואשתו לשעבר אמרה שזה גם לא הוסיף לו אישית, אבל האנשים האלה שלהם הוא הגיע, הוא היטיב עמם, לכן הוא המשיך לעשות את זה, הוא היה זה שהיה מודיע למשפחות על האנשים שנרצחו. והספר נקרא כל החדרים הלא מאוישים, למה בעצם קוראים לספר ככה? משום שזה נשמע טוב, והוא באמת עוסק בזה. הרבה מאוד חדרים נשארו ריקים במהלך השלבים השונים של החיים שאני מנסה לספר אותם כאן. החדרים הלא מאוישים, זה אומר שהם פעם כן היו מאוישים, אולי, ועכשיו כבר לא. ומדובר על... אבל הפעם אני באמת מצאתי את הכותרת הנכונה, והכותרת הזאת היא באמת מאוד יפה. גם אנשים שהם למעשה חסרי בית, הם שני הילדים הסורים שנאלצו להימלט מהמלחמה בחלב. שני הילדים האלה, שני הבנים, הם לא נמלטו עכשיו, הם נמלטו בתחילת המלחמה עם אביהם, ולמעשה הם הגיעו והם הצליחו להשתלב בחברה. מה שאביהם למעשה לא מעריך את זה נכונה, הם למעשה בליבם הם יחפים. אתה הרי יודע שהיא כבר לעולם לא תבוא, אמר מוחמד לאחיו. זה לא נכון. אמנם עזבנו את הבית כי הייתה מלחמה, ולמה אמא לא הצטרפה? למה השאירה אותנו לבד? היא לא השאירה אותנו לבד. היא הייתה צריכה לדאוג לסבתא שהייתה חולה, אתה לא יודע? לא. אמא לא תבוא וגם סבתא לא תבוא. למה לא? התשובה... מועמד כבר נתן 100 פעמים, והוא היה צריך לתת אותה עוד 100 פעמים. הם מתו במלחמה, וגם אנחנו היינו מתים אם היינו נשארים. אתה זוכר איך בלילה הסתובבנו בעיר, נפלת, מעדת, לא נכון. אני הרמתי אותך, לקחתי אותך על הידיים. היה מסוק על השמיים, ומול הדלת של הדוד אבס נרדמת. כל זה סיפר כבר פעמים רבות לך, שהוא כבר לא ידע אם הסיפור התרחש אכן כך, או
אם הוא רק חוזר על הדברים של אביו, שלפעמים בערב כשהוא חוזר הביתה וצונח על כיסא במטפח, לפתע מתחיל לבכות. כדי להירגע, חשב מוהמד ושוב סיפר אביו על אותו הלילה שבו נפל הפצצה הראשונה על העיר, והרס את הבית והרק 9 אנשים. אתה תמיד מוציא אנשים, הוא אמר. מה למדת היום בבית הספר? כלום. אתה רואה, אתה שואל שקר. אני לא, אז תהיה, אגיד את האמת. אני לא הייתי בבית הספר. הברסת, אסור לך, אסים, אז לא תוכל לחזור לבית הספר. אתה מטומטם, בגרמניה יש חוק, צריך ללכת לבית הספר. נכון, ולמה הברסת? לא, לא עשיתי. אתה אמרת שלא הלכת בבית הספר. לא הייתי. היינו בגן חיות, כל הכיתה עם גברת ליבר וגברת פייקלין. יופי. ואיזה חיות ראית? את כולם. אתה חושב שאני הולך לגן חיות ולא מתבונן בחיות? איזה אהבת באופן מיוחד? את המרמיריותיות. למה? הן כל כך חכמות. כשהם ישנים שנת חורף, הם מתעוררים בכל זאת פעם אחת. הם הולכים כדי להשתין ואז נרדמים שוב. באמת? ואיזה חיות עוד אהבת? הקופים עם הזרועות הארוכות, הם כל כך מהירים, יכולים לחזק בכל לבד. קופי הסנאי הם גם מגניבים. ראיתי צף בין 100, אולי תחיה עוד 100 שנה. דוב הקוטב כעס. ראית גם גמל? כן. לא מצאו חן בעיניי. למה? לא יודע. הם לא כל כך יפים כמו שלנו. אסים לא אמר דבר, השפיל את הראש. מדוע אמא לא הצטפה ולא אספת? מדוע לא? תפסיק, אסים, אתה יודע את הכל. אני לא, אתה משקר, גם אבא משקר. אני לא מאמין לכם מילה. אני מחכה עד שהיא תבוא. קר, אנחנו לא יכולים להישאר. לי קר, לא. אתה שוב משקר, אתה רועד, יש לך אור בבז, אני לא בבז, אתה בבז. אסים תופס את יחף בשתי עיניו ועשה את עצמו כבד. כשאימא, אם היא הייתה מתה, היא לא הייתה מופיעה בחלום, והיא צוחקת והיא מבשלת בורגול עבורנו. גם הסבתא, אתה משקר. מוהמד שאל את האבא מה לעשות כשהקטן שוב שואל על האימא, ואי אפשר למנוע ממנה. ממנו לשאול. אבא חשב שחסים המין את האמת, אך לא יכל לתת לזה שחרור. מומת לא הבין מה לשחרר, את הזיכרון. מדוע? מדוע לעזוב את הסבתא או דוד אבס והידידים והסבתא? רבים מהם מתו. או לא היה להם בתים, חדרי ילדים. למה לשחרר דברים שהיו כל כך נפלמים? אתה כמו אבא, אסים לא הסתכל על האח. אתה לא כן, אתה מזויף, אתה יודע, אתה לא אמית. זה לא הגון שאתה אומר, אתה הכי לא פייר. האם אתה רעב, אסים, לקנות ברצל ואתה מחכה? לא. לך. בוא ננחש. מאיזה ארץ האיש הכהה הזה? אני מתערב איתך שהוא מאפריקה. תגיד לי מתי אימא תבוא. חסים, מה קורה לך היום שוב? שום דבר. אני כל הזמן חושב על אימא, ואתה לא. אני גם כמוכר חושב עליה פעמים רבות. איך אתה רוצה לדעת? אתה לא יודע מה אתה חושב, וזה לא עניינך. כולנו חושבים מדי יום על אימא. אתה, אבא, ואתם רק מסתכלים על התמונות בקירות. אנחנו מתפללים, חושבים עליה ומתגעגעים. זה לא נכון. כן, חסים. לא. כן, אני נשבע, אתה שקר. תפסיק. אתה רואה, אתה רוצה להשתיק אותי כי אתה לא סובל את מה שאני אומר, כי זה נכון, ואתה לא רוצה לשמוע את האמת. אתה רוצה את הז'קט שלי, יקר לך. אני לא אוהב את הז'קט, והאיש הזה הוא לא מאפריקה, הוא מסוריה. האור שלו הרבה יותר מדי כהה. אתה לא רואה את זה, הוא רחוק מדי. בוא נתקרב עליו, בוא נשאל אותו, האם אתה משוגע? אפשר לשאול אותו, מהכן הוא? לא עושים זאת. מועמד חייך. חסים,
לא הסתכל עליו. אסור לשאול מהכן בן אדם? לא, לא, אסור לך. מדוע? כי זה לא משנה מהכן הבן אדם. הוא לבד לגמרי. אתה חושב שהוא לבד? האם אתה לא רואה? הוא עומד כאן בתחנת רכבת ומחכה וממתין. גם בפעם האחרונה עמד שם לבד, הוא לבד, כמוני. אבל אני לידך. כן, אבל אתה לא מאמין לי. אתה רק משגיר שאני לא חוזר לסוריה. אני כאן כי אתה אח שלי, וכי אני מעדיף להיות איתך ממאשר עם אחרים. אני רוצה הביתה. בוא נלך. עד לחלפ, הבית שלן ברחוב הילדוולד. אז אם... סירב. והפך את הידיים לגרופים. הוא כעס. כמעט לא יכול היה לנשום. נשמעו קולות שהבהילו את האח. אתה לא מרגיש טוב, חסים? האח השתגע, הראש התנענע. והסים באופן פתאומי הפסיק. לא רע לי, אני רוצה שהרכבת תגיע, הוא צריך לי, צריכה להגיע עכשיו, בבקשה. מוהמד עשה מה שהוא תמיד עשה ברגעים כאלה. בזהירות נשען, השעין את הראש של חסים, נתן לו נשיקה וליטף את הלחי. תודה רבה. מאוד מאוד נוגע ללב, הקטע הזה. כנראה שהילדים האלה למעשה לא נוגעים לליבם של השוטרים שחוקרים את מקרי הרצח. השוטר הזה יושלח לעברו או לבנה ונהרג, והילדים למעשה חשודים שהם הם אלה שזרקו את הלפנה. האם אתה באמת התייחסת למקרה אמיתי? לפעמים אתה כולל מקרים של המציאות במקרה הזה, ברומן הזה לא, אבל כמובן היחס וההתנהלות של החוקרים מתאר מקרים מן המציאות, מן האמת. זה בעצם רומן שהוא מעוצב על ידי המאורעות האמנתיים שאני קצת שיניתי אותם, אבל לא הייתי יכול לכתוב את זה אם המציאות לא הייתה מאחור. וזה עניין אותי הסיפור הזה של שני הנערים והאבא במקרה הזה, שלמעשה נקלעו למצב הזה ללא אשמה, ושלמעשה מוצאים מישהו שהוא למעשה מצדד בהם. הדרמה הזאת של הילדים האלה למעשה מקרינה על כל הספר הזה. אתה כתבת פעם, אנשים שהם בלתי נראים בחדרים מוארים בצורה לקויה, אלה הם האנשים של... האם אתה יכול לחלוק איתנו את החוויה הזאת שאנשים שבחדרים שאינם מוארים כראוי, הם אינם נראים לציבור? זה הוא כמובן גשר מאוד מאוד נועז שאני עושה, אבל האנשים האלה שלא רואים אותם, שמתעלמים מהם על ידי המפלגות, זה תמיד נראה לי מאוד מאוד מוזר, משום שיש לי הרגשה להיראות לעיני הפוליטיקה זה לא דבר חדש. זה אפשר, אנחנו יכולים להביא את התשומת הלב הזאת אלינו אם אנחנו עושים את המעשה הנכון, אבל זהו כמובן ההבדל המאוד מאוד גדול. אם יש פה מוטיבציה לבחור במפלגה של החלופה לאירופה, האלטרנטיבה ודוד, יש כאן משהו כנראה בראש או מבחינה מנטלית אצל האנשים האלה
שהם אנטי-דמוקרטיים, והם למעשה רוצים לסלק את הכל מה שמשרת אותנו, ושהמוטיבציה הזאת למעשה היא מאוד מאוד נשאלת בספק, בכלל לא מוטיבציה. יש כאן רק איזושהי התרסה נגד משהו, משהו שאי אפשר אפילו לתת לו, לכנות אותו בשם. אי אפשר לומר שאנשים... אנשים רוצים, אנשים שהם פוחדים, הם רוצים לקחת לנו משהו, ויש דוגמאות אחרות לזה. יש אנשים שבוחרים במפלדה שאומרים אין כאן שינוי אקלימי, אנשים אחרים שאומרים אין עניות, משום, ובהם אני בחור משום שאז כבר לא תהיה, לא יהיה עוני. זה קשה לי, זה קשה לי. אני רוצה להדגיש שהאנשים הבלתי נראים בחדרים האלה, שהם לא יהיו דווקא גנבים. אנחנו לא קוראים את זה מאחורי הדברים, זה לא ככה. ברומן שלך, דוב אלפון, זה ברור מאוד עד כמה מרוחק ראש הממשלה מהעם שלו, שהוא חי בעולם שלו ומנסה לטשטש את המצב על ידי בימוי של איומים ביטחוניים. איך אתה יכול לתאר לעצמך או להסביר את זה שהרוב הגדול של ישראל עדיין בוחר בנתניהו, וכך כנראה יקרה בבחירות הקרובות? כל טכנית, רוב הישראלים, זו כבר מערכת הבחירות השלישית, לא מצביעים בשביל נתניהו. זו הפעם השלישית שהוא ממונה להיות ראש ממשלה על ידי הנשיא, רק בגלל שהוא מצליח להקים קואליציות עם מפלגות ימניות או מרכזיות או דתיות, למרות שהוא קיבל פחות קולות מהמועמד מולו. עכשיו, זה מעט מאוד, אבל זה לא יהיה נכון לומר שרוב הישראלים מצביעים בשביל נתניהו. יחד עם זאת, יותר מדי ישראלים מצביעים בשביל נתניהו. וזה מאפשר לו להיות בעל עמדה ומספר חברי פרלמנט, שבקואליציות שהן מבוססות על שוחד פוליטי, הוא יכול להתמנות לראש הממשלה, מה שציפי לבני לא הצליחה לעשות, ומועמדי אופוזיציה אחרים שקיבלו יותר קולות ממנו לא הצליחו לעשות. אז התשובה הראשונה היא שהוא שורד בגלל חוסר אחריות פוליטי גמור. והסיבה לזה היא שהוא רואה את הדווח המאוד קצר כמו כל מנהיג פופוליסטי אחר בעולם. הוא רואה את הצורך לברוח מהכלא. מכיוון שבתי הסוהר בישראל הרבה פחות נוחים מבתי הסוהר בגרמניה נניח, אז זה נותן לו מוטיבציה רבה לשלם שוחד פוליטי. אם הוא לא ממונה לראש הממשלה, הוא הולך לכלא. הסיבה שהוא לא בכלא עדיין, עם 4 כתבי אישום, עם עדי מדינה נגדו, עם אלפי עמודי עדויות ותחקירים, זה כי הוא מצליח ביותו ראש הממשלה להחליף את התובע הראשי, ואז להחליף את היועץ המשפטי לממשלה, ואז להחליף את מפקד המשטרה, וכל הדברים האלה מרוויחים לו זמן בין קדנציה לקדנציה. זו גם הסיבה שהבחירות הן יותר ויותר תכופות, יותר ויותר במהירות, כי הוא כל פעם צריך לעשות את התרגילים האלה. עדיין, למה חלק ניכר מהציבור, גם אם לא הרוב, מצביע בשבילו? אני חושב שיש בישראל ובמדינות אחרות זעם אילם, עצור, טעון, כעס עצום, בשכבות חברתיות רחבות מאוד. והאנשים האלה מרגישים שישראל רצה קדימה, בזכות ההייטק, או בזכות הדמוקרטיה, או בזכות החינוך, והם לא חלק מהחגיגה הזאת. הם נשארו בעיירות רחוקות מהמרכז, בלי גישה בעצם לסיכוי שישנה את חיי ילדיהם. וגם אם הם מבינים שנתניהו הוא לא האיש שיציל אותם מזה, ביותו ציני גמור, הם רוצים להכאיב לאלה שיש להם.
והם רואים שבכל פעם שהם מצביעים לנתניהו, זה משגע את כל הבורגנים השלבים, או את כל האומנים והקולנוענים, ואת כל אלה שיש להם מבחינתם. עכשיו, זה סוציולוגים כתבו על התופעה הזאת מאז המאה ה-19, אין בזה חדש. מה שחדש הוא א', דרגת הציניות של הפוליטיקאים האלה, שנתניהו היה, אני חושב, החלוץ שלהם, הרבה לפני בוריס ג'ונסון, שנים לפני דונלד טראמפ, היה בנימין נתניהו. והניצול הציני הזה של רגשות כנים לחלוטין, למען מטרות פוליטיות ציניות לחלוטין, היא המצאה של נתניהו. והוא מצליח להמשיך לשרוד בזכות זה, שהוא בעצם המסר שלו הוא, אם תבחרו בשבילי, זה יכאיב להם. ההם זה יכול להיות הפלסטינאים, זה יכול להיות המהגרים הזרים שהוא רוצה לסלק מישראל, אבל זה גם יכול להיות יהודים ישראלים שיש להם יותר ממה שיש לכם. ההבטחה היא כבר לא, אם תצביעו בשבילי, אז הילד שלכם יוכל ללכת לאוניברסיטה ולהקים סטארט-אפ. ההבטחה היא, אם תצביעו בשבילי, אז לאלה גם לא יהיה חינוך ולא יהיה בריאות ולא יהיה סטארט-אפ. וזה עובד. מעניין אותי איך אתה מביט היום על גרמניה, שבה מפלגת אלטרנטיבה לגרמניה נוחלת הצלחות רבות. אתה סיפרת לנו שאתה פעם שנייה בגרמניה, פעם הקודמת היה ב-1999, ולפני 10 שנים כתבת מאמר בעיתון שבו איחלת איחולים לגרמניה על הדמוקרטיה שלה ועל חוק היסוד שלה של 60 שנה, ביובל ה-60 שנה. זה היה השלום הזה שישנו צריך להיות היה בגרמניה, וצריך היה היום לפרוס אותו על פני כל אירופה. האם גם היום היית אומר את הדברים האלה? המאמר מפרספקטיבה מאוד אישית. אני נולדתי בתוניסיה, שנכבשה על ידי הנאצים במלחמת העולם השנייה. אימא שלי ענדה טלאי צהוב מגיל 8, סבא שלי נשלח למחנה כפייה, והיה קרוב להישלח לאושוויץ, ורק אל אלמיין, בעצם הכוחות שנחתו אגב בעיר הולדתי סוס, והקרב שרומל היה צריך לנהל, בעצם חסמה את המערכת הנאצית מצפון אפריקה, ומנעה ממכונת ההשמדה להגיע גם לשם בשיאה. ובמידה רבה בגלל זה אני חי. מהפרספקטיבה הזאת, רציתי לומר לגרמנים, שאני לא מבקר אותם תכופות, אבל שיחד עם זאת, אני חושב שהם הוכיחו, במאמציהם הדמוקרטיים הבלתי נלאים, בשמירה על החוקה שלהם, במילוי כל ההבטחות שהם הבטיחו לעצמם ולעמים אחרים. הם ראויים ולחגוג את החוקה הזאת ואת הצלחתם בזה. ולגמרי האמנתי בזה כאשר כתבתי את זה לפני 10 שנים. אני חושב שזה עדיין המצב. אבל שמוטלת על כל גרמני חובה של הקשבה זהירה מאוד של להיות ערני לתהליכים שמתרחשים בגרמניה. ואנחנו רואים את זה וקוראים את זה בעיתון, וזה כמו שבסופו של דבר הגרמנים הם שלקחו את גורלם בידיהם והחליטו על עבודת הזיכרון ועל השמירה הדמוקרטית המופלאה הזאת ובניית גרמניה החדשה. זה תפקידם של האזרחים הגרמנים לשמור על הגרמניה החדשה הזאת, ולא להתאהב באפשרות להקים מחדש את גרמניה הישנה. זה לא יכול לבוא מישראל. זה לא יכול לבוא מילד יהודי להורים שכמעט נספו בשואה.
זה לא יכול לבוא מצרפת, זה לא יכול לבוא מארצות הברית, זה לא יכול לבוא מאף אחד מהידידים של גרמניה, ובוודאי לא מהאויבים שלה. זה יכול לבוא רק מהגרמנים עצמם. ולכן הייתי אומר שכן, אבל כן זהיר יותר מאשר לפני 10 שנים. כדי שהדמוקרטיה הזאת תשתמר או יחיו אותה מחדש, אתה אמרת לקראת ימי סופרים, אתה מבקש אמפתיה במידה הולכת וגודלת, הקולניות והצרכות מן הימים הם לא נעימים, אבל הם חלק מן העניין. אנחנו צריכים את העובדות ואת הניבוקים. אנחנו צריכים מידה מאוד מאוד גדולה של אמפתיה. אולי אנחנו צריכים לחוקק חוק של לגבי החיבוק ההדדי של האחד את השני. קשה מאוד לאכוף ולהכתיב אהבה. אני לא כל כך בטוח, אפשר ללמוד אהבה. אתה צריך לאהוב את זה. אתה צריך, זה כמובן טקסט אירוני, כן, אולי זה לא מתקבל בצורה כזאת באירוניה. מה שאני חושב שזה מאוד מאוד פשוט. הרעש הזה, הכיעור הזה, אי אפשר להגיב על זה ברמקולים. אני שוב חוזר לתמונה של הילד הזה, וזה לא גישה פסיכולוגית, אבל אם אתם רואים כאשר הילד הוא כועס והוא צורח, פשוט צריכים לגשת אליו, צריכים לחבק אותו, ואז הוא מפסיק. אולי פשוט צריכים לחצות ולנסוע לשם ולקבל את כולם, כדי שהם ירגישו איזשהו חמימות, חום, משהו אנושי, לא רק מבחינה תיאורטית באינטרנט, בשם בדוי, באיזשהם מחאות, הפגנות של... זה כמובן איזושהי גישה רומנטית, אבל אני רומנטיקאי. ללמוד אמפתיה, אפשר ללמוד את זה בקריאה של הספרים של פרידריש אני, אלה הם דמויות שמתארות בהרבה חן, לומדים הרבה על החברה בישראל ברומן של דוב אלפון. אנחנו שוב ושוב מזכירים לכם, שני הסופרים יחתמו על הספרים. אני מודה על תשומת הלב ועל השיחות המאוד מאוד מעניינות שהיו לנו היום. פיין דנק, להתראות.